שים רדי! טוב, אז מה קורה חברים? כאן יאיר וידאו בעוד סרטון חדש. והיום הולכים להעלות את קורדליוס ל-2000, ל-1000. שימו סב ולייק ובוא נתחיל. טוב חברים, חברים, תגידו, מה אתם אומרים על הסרטון הראשון שלי? השורט הראשון שלי, השורט. כן. רציתי סרטונים, כן? או לשורטים. ביי. אוי, לא. תמיד אתה רואים לזה. אני פה. אני שמתי. מה? הוא בא אליך. אוקיי, הוא לא בא אליך. טוב, הוא יירה עליך עכשיו. כנראה. שלא. ממש לא. אני לזרוק עליך את הנקניקייה המטוגנת? לא. נקניקייה מטוגנת! אני מת, אחי. התפנתה. אוי, עכשיו אתה באמת מת. הוא מת, הכל טוב. עידו, בבקשה. מה בבקשה? מה אתה רוצה שאני אעשה? חברים, תוכנו נגיד קורדל פאקינג גרל. הנה בואו נראה זה. הופ. בום. דיילות. אבל אני צריך ללכת. ייי. עידו כבר הלך. יאללה. חברים, שימו סב ולייק ונתראה בסרטון הבא. אם אתם רוצים לשחקו איתנו, שלחו לנו את אם אתם רוצים תשלחו לנו בתגובות אפשר לשחק איתכם, נשחק ויאללה, שימו סב ולייק ונתראה בסרטון הבא.